אחרת. מה יש לך שם, וי-פיי? בואו נעוף יחד, טרילי, נטרלה לטרילי, אל מעבר לסלון, זה לא כל כך רחוק. גם כאן נוכל לגלוש בנחת, טרילי, נטרלה לטרילי, כן, כן, זה ברצינות ולא בצחוק. עם בלי הווי-פיי בתוך החדרים, אף פעם לא ראיתי עוד כל כך הרבה פסים. אז בואו נעוף יחד, טרילי, נטרלה לטרילי, ונגלוש בחדר לחלום. ובחגון נפגוש את גידי ואת חברו הטוב אבירון. אם הדריך זה כבר ידוע, האינטרנט חלום, ודבר אחד בטוח, רוצים וי-פיי חזק גם בחדרים? תכירו את בי ובי ספוט. חייגו עכשיו. להפוך את האינטרנט לעוד יותר טוב. בזק, להרגיש בבית.